אוקיי, אז אנחנו בדוגמה לנוסחת קושי לנגזרת. תהיה הבזד פונקציה אנליטית בתחום פשוט קשר D. C הכל פשוט וסגור שנמצא ב-D. אז לכל זד 0 בתוך התחום ש-C מקיפה מתקיים. נגזרת ה-Nית זה n עצרת חלקי 2 פאי i, שגם יכול לעבור אגב בתור 2 פאי i חלקי n עצרת שכופלת הנגזרת. בסדר, אבל הנוסחה כמו שאני מציגה אותה, אז הנגזרת ה-Nית n עצרת חלקי 2 פאי i. אינטגרל א' של z, z מינוס z 0 בחזקת n ועוד 1. אז למשל בואו נסתכל על ה... ושוב, חשוב האנליטיות, כן, ברור שהפונקציה כולה לא אנליטית ב-z 0. הפונקציה העליונה היא זאת שצריכה להיות אנליטית בתחום שאנחנו... כן, בתחום ש-c מקיפה. אוקיי, אז z i1 וz i2. אז חשבו, קודם עוד חשב את ה-1, z ועוד 1, חלקי z ברביעית, 2 i z בשלישית אז. ב-1 למשל, יש לנו z ועוד 1, חלקי אפשר להגיד, אני מוציאה z בשלישית החוצה. בסדר, אני נשארת עם... z בשלישית כפול z ועוד 2i. עכשיו התחום שלנו זה מעגל היחידה. אז הנקודה הבעייתית היא z שווה 0. אז e תהפוך להיות z 0. זאת אומרת אני אציג את הפונקציה בתור z ועוד 1 חלקי z ועוד 2i חלקי z מינוס 0 בשלישית. כאילו חלקי 1. אז z 0 זה 0, וה-fz היא הפונקציה שרשומה במונה, והיא באמת אנליטית בתחום, כי מינוס 2i לא נמצאת בתוך מעגל היחידה, זאת תהיה f של z. עכשיו מה אומר המשפט? שאם יהיה לי את f של z 0, בעצם יהיה לי את הנגזרת ה-nית, במקרה שלנו, n ועוד 1 זה... 3. זאת אומרת, אנחנו מדבר פה על הנגזרת השנייה. זאת אומרת, אז מה אומר לי המשפט? F נגזרת שנייה ב-Z0, שזה 0, שווה ל-N עצרת, שזה 2 עצרת, לחלק ל-2 פאי I, אינטגרל של Z ועוד 1, חלקי Z ועוד 2I, שזאת F. חלקי z מינוס 0 בשלישית. אז מה נשאר לעשות? בסך הכל להציב את z 0 בנגזרת השנייה של f. אז בואו נגזור את f. אוקיי, אז ביצעתי כאן את הגזירה, אתם יכולים אחר כך להסתכל, הנגזרת השנייה... יוצאתי מינוס 4i ועוד 2 חלקי מינוס 8i, מכפילים מונה ומכנה ב-i, זה 4 ועוד 2i חלקי 8, זאת אומרת חצי ועוד רבע i, אבל כן, האינטגרל לא שווה לנגזרת השנייה ב-0, אלא צריך להכפיל, כן, ה-2 מצטמצם, אבל צריך להכפיל ב-pi i. אז כל הדבר הזה, אם אני מכפילה אותו ב-pi i, זה התשובה שאנחנו רוצים. אז פאי איי כפול הדבר הזה נותן לי פאי איי כפול הדבר הזה שזה מינוס פאי חלקי 4 ועוד פאי חלקי 2 איי. בסדר? זה האינטגרל, זה איי אחד. אוקיי, אז בואו נעבור ל-i2, e בחזקת z חלקי z מינוס 1 בשלישית. פה אולי יותר ברור ש-f היא e בחזקת z, ואנחנו לוקחים z מינוס 1 בשלישית, שוב n ועוד 1 זה 3, זאת אומרת ששוב גזרנו פעמיים את e בחזקת z. הנקודה z 0 היא 1, וזהו, e בחזקת z היא אנליטית. אז בואו נעשה רגע את 2. אוקיי, אז אנחנו יודעים שהאינטגרל הזה על e ב-z
חלקי z מינוס 1 בשלישית שווה למה? אנחנו מעבירים את השני פאי i אגף. אז זה שני פאי i חלקי 2 עצרת. כפול שוב הנגזרת בנקודה 0, במקרה שלנו 2 עצרת ו2 מצטמצמים, יש לנו פאי i כפול הנגזרת השנייה של e בחזקת z, שזה e בחזקת z, בנקודה z1. בסדר? כי לקחנו את fz להיות e בחזקת z, ואת z0 להיות 1, שזה פאי i כפול e. e כפול פאי כפול i.